שלום, כאן קובי עזרא, מומחה לרפואה נטורופתית. והיום אספר לכם על האלכוהול ופיתוח השרירים, השפעות האלכוהול על בניית השרירים וההורמונים, כל זאת מיד לאחר הפתיח הקצר. כמובן שאתם מוזמנים לשתף את החברים שלכם ולהירשם לערוץ כדי להישאר מעודכנים בתחומי הבריאות והכושר. ניוון שרירים מוגדר כפירוק של רקמת שריר, וישנם מספר גורמים שעשויים לגרום לפירוק שרירים, לרבות חוסר פעילות גופנית עקב ניוון עצמו, ואו מצבי חולי שונים. אין דרך לעקוף את העובדה שאלכוהול מעט את התפתחות השרירים. אלכוהול חוסם את בניית השרירים ברמה הגנטית, על ידי עיכוב הפעולה של חומצת האמינולאוצין, שפעולתה מאוד מאוד אנבולית. חומצת האמינולאוצין משתייכת לאחת מתוך שלושת חומצות האמינו מסועפות השרשרת, יחד עם חברותיה לאוצין ואיזולאוצין, הן קוראות בקיצור BCAA או Brain Chain Amino Acid. למעשה שתיית אלכוהול עשויה להקטין את סינתזת או בניית החלבונים בכ-15 עד 20% בקירוב במהלך 24 שעות. אז אם אתם ספורטאים או סובלים מחלות שפוגמות בבניית השרירים שלכם, חישבו שוב פעם לפני שאתם צורכים אלכוהול. האלכוהול בנוסף פוגם בתפקוד הכבד. אך אם בכל זאת שתיתם אלכוהול, ראשית אתם יכולים להשלים עם תוסף תזונה שנקרא L-acetyl-cysteine או בקיצור NAC. חומצת האמינו L-acetyl-L-cysteine היא חומצת אמינו שמאוד חשובה לתפקוד כבד תקין, היות ואחד מגורמי הסטרס שגורם האלכוהול הוא בעיקר לפעילות תאי הכבד. בחילוף החומרים, האלכוהול משתמש ומנצל את מאגרי הגלוטטיון שבתאי הכבד שלנו. הגלוטטיון הוא למעשה טריפפטיד שמורכב משלוש חומצות אמינו, אשר משמש כאחד הלוחמים החזקים בגופנו כנגד הרדיקלים החופשיים שתוקפים ומזיקים לגופנו. הוא למעשה חלבון נוגד חמצון שמורכב או נוצר בגוף שלנו כתוצאה מנוגדי חמצון אחרים של, כמו ויטמיני ומינרלי. ולכן, לעתים יהיה זה רעיון טוב לקחת מינון יומי של 500-600 מיליגרם של נק של N-acetyl-cysteine כדי לסייע לגוף שלנו לחדש את מאגרי הגלוטטיון שלו, אשר הוא, כאמור, נלחם במטאבוליטים הרעילים של האלכוהול שנוצרים על ידי פירוק רכיבים שונים בכבד שלנו, או כתוצאה מצריכת יתר של אלכוהול, או כתוצאה מתרופות אחרות, כמו למשל פרצטמול, אקמול, אוקיי? אקמול במינון יתר גורם לקומה של הכבד, כלומר הרס של הכבד, להתחיל לקומה, חוסר הכרה. ואחד הטיפולים בעולם הרפואה הרגיל הוא לתת IV דרך הווריד N-acetyl-cysteine, אותה חומצת אמינו פשוטה. וחומצת האמינו לאוצין או בטא-הידרוקסי בטא-מתיל-בוטירט, שהוא המטבולית הפעיל יותר, אז תוספת של חומצת אמינו הנ"ל בעלת פעילות אנבולית ואנטי-קטבולית. היות ואלכוהול מעכב את בניית השרירים ברמה הגנטית, וזאת על ידי עיכוב פעילות חומצת האמינו לאוצין. חומצות אמינו מסועפות שרשרת חיוניות ליצירת אנרגיה בשרירים יחד עם שתי חברותיה. לכן, על ידי שימוש בחומצת האמינו לאוצין או במטאבולית היעיל יותר שנקרא בטא-הידרוקסי בטא-מתיל-בוטירט או בקיצור HMB, עשוי לעכב ואפילו למנוע חלק מהפעילות הנ"ל, את הפעילות הקטבוליות ואת האנבוליות של אותה חומצות אמינו. ולמעשה מחקר אחד הראה שצריכת אלכוהול מקטין את סינתזת החלבון, את יצירת החלבונים בכ-15-20% לאחר 24 שעות ממועד שתייתו. ויש לציין שאלכוהוליזם, כלומר התמכרות לאלכוהול, יש צרכני האלכוהול הכבדים יותר, מקושרים למספר בעיות בריאות שאפילו חלקם מסכנות חיים, כמו למשל אי ספיקת כבד, בעיות במערכת העיכול, חולשת מערכת החיסון, מחלות עצם מטבוליות וסיכון מוגבר למסת שרירים מדולדלת וכאבי שרירים ותופעות נוספות. כמו גם, אלכוהוליזם גורם להתכווצויות שרירים מבחינת מערכת השרירים, חולשת שרירים, ירידה בביצועים האתלטיים, ירידה בסיבולת ובהתאוששות של השרירים, כלומר כל אלה יהיו ירודים יותר כשצורכים אלכוהול. האלכוהול מפחית את כמות זרימת הדם לשרירים וללב עצמו, דבר שמחליש את השרירים עצמם, וכך עלול המצב להוביל למוות של תאי שרירים. היחלשות שריר הלב יכול להוביל עד למצב של הפרעות כמו קרדיומיופתיה, שזה מחלת שריר הלב ומצבים נוספים. ועל פי מחקר שפורסם במגזין האמריקאי לפיזיולוגיה ואנדוקרינולוגיה ומטאבוליזם, ניוון שרירי השלד היא תופעה נפוצה ביותר בקרב שני שליש מצרכני האלכוהול, ונשים נוטות יותר לפתח את הרגישות הזאת לפירוק שרירי השלד. בנוסף יש לציין שנשים גם כן משתקרות יותר מהר וגדות עקב המסה הקטנה שלהן, גם כבד יותר קטן וגם מסת גוף קטנה יותר. שתיית אלכוהול מצמצמת את זרימת הסידן בתאי השריר.
סידן הוא מינרל שחיוני להתכווצות השרירים, ולכן חוקרים טוענים שעל ידי פגיעה באופן פעילותו של הסידן בתאי השריר, שתיית אלכוהול עשויה להפחית את כוח השרירים כך. אלכוהול כאמור פוגע בשרירים, ושרירים פגועים הנ"ל משחררים רמות של קריאטין קינז, CK, או CPK, קריאטין פוספוקינז, כך שניתן לראות זאת בבדיקתם פשוטה, עלייה ברמות ה-CK או ה-CPK, קריאטין קינז, בדם, דבר שמעיד על פציעה של שריר, כמו גם על אימון יתר, אך זה לא המצב כרגע. אלכוהול משפיע על סיבי השריר ועשוי לגרום למיופתיה אלכוהולית אפילו. מיופתיה זה מחלת שריר. שתייה מרובה של אלכוהול לאורך זמן עשויה להחליש את השרירים, המצב הנ"ל עשוי להיות חריף, כלומר אקוטי או כרוני. אלכוהול הוא חומר משתן, כלומר ששותים אלכוהול אנחנו נוטים להתייבש יותר, היות הוא מרחיב כלי דם, אז הוא מפריש יותר נוזלים בקלות יתרה, בנוסף גם פעילות גופנית מייבשת אותנו, כי אנחנו מזיעים יותר, אוקיי? וכך שהשילוב של שניהם עשוי להפחית את רמות הביצועים בספורט שלנו עקב סימני התייבשות. אז אתם בטח שואלים מה זה סימני התייבשות, אז על רגל אחת, ההתחלה של התייבשות, ייתכן שתרגישו סימנים של התייבשות כמו למשל יובש בפה, דופק מהיר, או חולשה, סחרחורות, אלו סימנים התחלתיים של התייבשות. אלכוהול משפיע על האופן שבו גופנו יוצר אנרגיה. כאשר גופנו מפרק אלכוהול, הכבד מתמקד בניסיון לסלק את האלכוהול מהגוף. אוקיי? כי הכבד שלנו מסלק רעלים מהגוף, והאלכוהול בכמות מסוימת הוא סוג של רעל. לכן הכבד אינו מסוגל לייצר רמת תקינה של סוכר בדם, אוקיי? וכדי לשמור על רמות אנרגיה תקינה. כלומר שרמות סוכר בדם עשויות להישאר נמוכות יותר, דבר שאמור לפגום בפעילות האידיאלית של הספורטאי או מי שרוצה להתאמן ובביצועים אופטימליים. בנוסף אלכוהול פוגע בשיווי המשקל, בקיום עצב שריר, כלומר בקואורדינציה ובזמן התגובה. שתיית אלכוהול עשויה לגרום להתרחבות זמנית של כלי הדם, דבר שמגביר את זרימת הדם, לכן לאחר פציעה שתיית אלכוהול תגרום לריפוי איטי יותר בשל התנפחויות עקב זרימת דם באותו אזור, אותו בצקתי שבדרך כלל שמים קרח כדי לקבץ את כלי הדם, כדי למנוע זרימת דם לשם, והגברה בדימום עצמו, אם יש דימום פנימי או חיצוני, אז אלכוהול קצת מדלל דם, הוא יגביר גם כן את הדימום עצמו. כמו גם אלכוהול עשוי לפגום בפעילותם של הורמונים מטבוליים, כמו הורמון המין הגברי טסטוסטרון, פגיעה במבנה תאי הזרע, פגיעה בתפקוד המיני, התפתחות של גניקומסטיה, שזה הגדלת חזה גברית, כמו חזה נשית כאילו בגבר, וכמובן גורמים נוספים, תופעות נוספות. וכמובן אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים לשאול אותנו כאן בתגובות למטה, ובשמחה אשיב לכם, כמו כן לשתף את הסרטון עם החברים שלכם.